זה היה שבוע של קרב על האמת. בין רעש לפתרונות אמיתיים, אני עמדתי על העקרונות. השבוע בכנסת הצפתי את השקר הגדול. ההתנגדות לחוק הגיוס היא פופוליזם נטו. החוק הזה הוא הפתרון היחיד והאידיאלי שנותן מענה לצורכי הצבא. מיד אחרי זה יצאתי לתקשורת. בערוץ 14, שם הסברתי למה החוק הזה הוא כל כך חשוב. ובערוץ 13, שם היה קצת יותר מעניין. לא ימין! בכנסת פגשתי את שבות רענן. אבל היא שמאלנית בתחפושת של ימין שפשוט מנסה לגנוב קולות. שמתיימרת להיות נציגת המילואימניקים. היא פשוט לא נתנה לי לדבר שהיא התפרצה עם התינוקת שלה בכנסת. שימו לב, כשהאמת מאיימת, הם יקטעו אותך. ולסיום השבוע, הזמינו אותי לברקו ומוריה. שם הצגתי את הדעה המנומקת למה חוק הגיוס הוא החוק האידיאלי ביותר. הגיע הזמן שמישהו יציג עמדה עניינית ויציבה. זה שבוע שהעביר. אנחנו פה בשביל המילואימניקים הלוחמים בשטח והסכמה רחבה של כל הצדדים. מחויבים למציאות, לביטחון, בלי פופוליזם זול.